It's like fire, burning up the way. If I could light the world up for just one day. Watch this madness, colorful charade. No one can be just like me anyway. Just like magic, I'll be flying free. היי כולם, אני אדבר על סרטון שלי, כן. היום זה יהיה DIY, כאילו זה יהיה שתיים. אוקיי, אז ל-DIY הראשון צריך מסגרת כזאת, לא משנה איזה צבע. מסגרת שיהיה לה כמו מעמד, או שאתם רוצים לעשות את זה על הקיר, לא משנה. אני קניתי אותה באיקאה, כן. 3 ניירות כאלה, לא, נראה שקוראים להם סלופן, לא יודעת. ניירות כאלה, דקות, כלילות כאלה. אני בחרתי בצבע ירוק, ירוק ואדום. ואני הייתי במחנה והיה צריך לכתוב בכל אחד משהו טוב, אז לקחתי 3 פתקים מהמחנה שכתבו עליי. והדבר האחרון, שזה שם, צריך לשחות לעבר האופק. 2 פרפרים או כמה פרפרים שאתם רוצים. אני לקחתי 2 כי אני רוצה 2. אני רק מודיעה משהו אחד, אני שכחתי לעדכן אתכם, תסדרו איך שבא לכם. כן, אז בואו נמשיך. וסוגרים את זה בצד הנכון, תדאגו שאתם לא סוגרים את זה הפוך. לסגור את זה היטב, היטב, היטב. זה יפה. גאה בעצמי. והנה. זה לכם, אתם יכולים להוסיף עוד תוספות אם אתם רוצים, כל מיני דברים שיש לכם בבית. והנה, ככה זה יוצא יפה, מושלם. אז כן. אוקיי, לדבר הבא צריך טוש שחור, כמה דפים וצבעים. אוקיי, אתם פשוט מתחילים לצייר מלבנים. והצבעת בפניכו. מלבנים כאלה והצבעת בפניכו. אני ממליצה על כל הדף. אוקיי. הנה גזרתי הם ככה עכשיו. אין לי כבר לגזור באמצע. נשים אותם פה בקופסת הקסם שלנו. כן, עכשיו יש לנו קופסת קסם. ובואו ננער. והנה הקסם פעל. אתם רואים? אוקיי, עכשיו בואו נעבור לארון, כי זה צריך להיות בארון. יש לי מעמד, בואו נשים אתכם במעמד. אוקיי, ממש סורי שככה הסרטון שהוא יעקום. סליחה ממש בכל הלב. אין לי עוד אפשרות לתקן את זה. אני לא יכולה לשחזר את זה אחורה. לא יכולה לעשות את זה כלום. ממש סורי, אז תעשו ככה, לא יודעת, אני אעשה הכל עד שאני אצליח. אם אני לא אצליח, אז סורי. או הזווית, אז ראה, אני אביא את הדברים. אוקיי. צריך את כל המלבנים האלה. סלוטייפ. ופרפרים. אביא פרפר אחר. כן, היום זה יהיה פרפרי. רגע, המעמד יתעכב לי. למה הוא יתעקים? לא יודעת. אוקיי, הנה. ניקח 2. ובואו נתחיל. אני לוקחת את הפרפרים. חכו שנייה. אוקיי, זה. לא. אני פה בעיונת. אוקיי. לקחת את הפרפרים, כי זה לא היה פרפר נכון. ושמה אותם בארון, ויש לי פה מדבקה שאני אוריד.
אני שמתי את הפרפרים, ועכשיו בואו ניקח את המלבנים ונשים אותם בכל מיני מקומות בעולם. אני מוסיפה פרחונים כאלה. כמו שאתם רואים, זה מה שבינתיים עשיתי. זה קשה. אוקיי, זה היה הסרטון, וזו התוצאה. התוצאה השנייה שם. בספרייה, אתם רואים פה, הדבר האדום. אתם רואים את הקופסאות האלה? שם, פה, בדיוק. כן, אז זה היה הסרטון. אם אהבתם תשאירו לייק, ולא לשכוח להירשם לערוץ, אז כן, ביי.